תודה רבה שהצטרפתם לעוד סרטון בערוץ שלי. היום אנחנו חוגגים את הסרטון ה-40 בערוץ, וחשבתי שיהיה נחמד שלכבוד הסרטון ה-40, אני ככה אעשה לכם 40 עובדות שלא ידעתם עליי. אני לא יודעת אם מישהו ידע אותם עליי, אבל אני חושבת שהגיע הזמן שאתם תדעו. אז כן, כבר עשיתי סרטון כזה של היכרות עליי, אבל לא הרגשתי שהבאתי את עצמי לידי ביטוי בסרטון הזה יותר מדי. אז כן, היום אני עושה לכם 40 עובדות ראשונות, ואם בא לכם להכיר אותי טיפה יותר טוב, ואולי גם לצחוק קצת, אז אני אשמח מאוד שתישארו לצפות. אז האמת שנולדתי עם עיניים שחורות, כן כן, אני עם העיניים הירוקות שאתם רואים פה היום, נולדתי עם עיניים שחורות. מה זאת אומרת שחור? זה כחול שהיה מאוד מאוד עמוק, והוא היה נראה שחור, ובגלל זה אבא שלי מצא לנכון לחשוב שאני לא הבת שלו, והחליפו אותי בבית חולים. אז כן, ככה הוא חשב, עד שנהיו לי עיניים בהירות. חשוב לציין שלכל המשפחה שלי יש עיניים כחולות או ירוקות. כשהייתי קטנה, האחים שלי שיחקו איתי מין נדנדה כזאת, שהם מחזיקים אותי בשתי הידיים. אני הייתי נמוכה והם היו כאלה גבוהים. והם בעצם נדנדו אותי, וככה, אתם יודעים, בקפיצות, ומה שקרה שפשוט אחי הוציא לי את הכתף מהמקום. עשיתי 3 דיאטות רציניות בחיים שלי, ובסך הכל ירדתי 90 קילוגרם, זאת אומרת 30 קילוגרם בכל דיאטה. והיום אני די שלמה עם עצמי כמו שאני, עליתי והכל, אבל הכל סבבה. קוראים לי מור כי אחותי זכרונה לברכה הכירה דוגמנית שקראו לה מור, והיא חשבה שאם יקראו לי מור אז אני אהיה דומה לה, מה שלא כל כך עבד נראה לי. השם השני שלי הוא מריה, וזה על שם שתי הסבתות שלי, לשתיהן, גם מצד אבא וגם מצד אמא, קראו מריה. אני מזל הקרב ובעלי מזל שור, ומי שמכיר קצת את גלגל המזלות, זה שני מזלות שהם בדיוק אחד ממול השני, מה שזה אומר שזו התאמה פשוט מושלמת. יש לי סדר מסוים בבית, ואם אני רואה שמשהו לא נמצא במקום, אני לא באמת מסוגלת להמשיך הלאה בכל דבר שלא יהיה שאני עושה באותו רגע. אני חייבת לעצור, לסדר את זה, ואז להמשיך הלאה. העובדה הבאה היא די מוזרה, אני לא יודעת אם חלקכם תזדהו איתי, אבל אולי כן. יש לי מין סיבוב קבוע באפליקציות בפלאפון, זאת אומרת, אם אני רוצה לבדוק משהו בפלאפון, אני לא יכולה להיכנס ישירות אליו, אני חייבת קודם כל לעבור את כל הסיבוב שיש לי, ורק אז להיכנס לאפליקציה הזאת. זה נשמע מפגר וטירוף. גם באינטרנט וגם בקניון זה בדיוק אותו סיפור. אני חייבת להיכנס קודם כל לכל האתרים או לכל החנויות, ורק אז להיכנס למה שבאמת רציתי, כי אחרת אני מרגישה שלא סיימתי את החובה שלי, לא יודעת איך לקרוא לזה, לא יודעת, זה עובדה די כאילו מפגרת עליי. אני לא יודעת אם שמתם לב לעובדה הבאה, אבל אני בזבזנית בטירוף, ובעיקר על איפור, וזה לא רק מאז שיש לי את הערוץ, אלא תמיד יש לי איפור בבית בכמויות שאני יכולה להתחיל למכור, באמת. אני לומדת תואר ראשון בחינוך ובתקשורת, והתחלתי את התואר בידיעה שאני רוצה להיות מורה לתקשורת, והיום אני בכלל לא יודעת אם אני רוצה להיות מורה. אם כן, אני רוצה להיות מורה רק בבית ספר דמוקרטי. מגיל 17, שזה הגיל שבו סיימתי בית ספר, אני מורה פרטית ואני עובדת במסגרות של בתי ספר וגם באופן פרטי, כל הגילאים ובכל המקצועות. מעולם לא עבדתי בשום מקום יותר משנה אחת ברצף. הייתה לי רק עבודה אחת רצינית בחיים, ובמקרה זו הייתה עבודת המועדפת שלי. ניסיתי לעבור ביחד עם בעלי לגור במרכז, היינו שם כ4 חודשים, ואז הבנתי שאני ומרכז זה לא הולך ביחד. לא הפקקים, לא האנשים, לא הסביבה, פשוט לא, אני בצפון ושם טוב לי. יש לי רכב מגיל 17 ודקה, כלומר מהגיל שהיה אפשר להתחיל לנהוג. האוטו הראשון שלי היה אופל אסטרה, והאוטו הנוכחי שלי זה הונדה סיביק. בצבא הייתי נהגת יחידה, מה שאומר שאת רוב השירות שלי ביליתי באוטו, וככה צברתי המון המון ניסיון בנהיגה. מה גם שלבסיס הייתי נוסעת ברכב של עצמי, כי הוא היה בדיוק 5 דקות מהבית שלי. הייתה לי מורה בבית הספר, שכל פעם שהיה לי יום הולדת, היא הייתה מכינה לי עוגה, רק לי, מכל הכיתה, ובתקופות שהייתי עושה דיאטה, זה תמיד הייתה עוגת גזר, ובתקופות שלא הייתי עושה דיאטה, זה היה תמיד עוגת שוקולד מהממת כזאת. אני חייבת לסיים ולהספיק את כל מה שכתבתי לעצמי לעשות באותו יום, כן, אני כותבת לעצמי מה לעשות כי יש לי זיכרון נורא נורא קצר, ואם אני לא מספיקה, אז אני פשוט לא הולכת לישון עד שאני מסיימת הכל, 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 הכל. זה הפרעה כזאת, נכון? לא יודעת איך קוראים לה. בכל שנות הלימודים שלי, החל מכיתה א', קיבלתי תעודת הצטיינות בכל סוף שנה,
עד כיתה ב', אני ממש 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 חרשנית. לקח לי זמן להודות בזה, אבל אני ממש חרשנית. יש לי שני אחים ושישה אחיינים, סך הכל 5 בנות ובן אחד. אחי הגדול גר בארצות הברית, הוא גר בניו יורק, במנהטן, והוא רקדן בפנטום האופרה, הוא רקדן בלט, מה גם שהוא זמר, והוא חתיך בטירוף, והוא מוכשר, וכל מי ששומע בן כמה הוא בחיים, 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 לא מאמין. באותו נושא, אחי הופיע גם בסדרה שמשודרת בהוט, שנקראת עד הקצה, זה סדרה רקדני בלט, שווה לכם לצפות. כל החיים שלי היו לי כלבים מסוג רועה גרמני, לכלב הקודם שלי קראו פאקו וגם הוא היה רועה גרמני. הוא ברח במלחמה בשנת 2006 בגלל שהזעקה מאוד מאוד קרובה לבית שלי, הוא שמע אותה מאוד חזק ואני ברחתי למקלט והשארתי את הדלת, את השער פתוח, אז הוא ברח ומאז הוא לא חזר, אבל היום יש לי כלב אחר וקוראים לו ג'ו והוא מאותו סוג. אני בוכה מכל דבר קטן, באמת, לפעמים אני מדברת על משהו ותוך כדי עולות לי דמעות ברמה כזאת. הפחד הכי גדול שלי זה ג'וקים, ואם אני רואה אחד כזה, אני פשוט מתחילה לבכות. כן. פעם נסעתי עם האוטו למקום נורא נורא נידח ונורא נורא גבוה, ברמה של צוג גבוה, ובעלייה לשם נשרף לי המנוע של האוטו והוא התחיל לעלות באש, והייתי שם לבד והחושך, וזו הסיטואציה מפחידה, אבל מה שאני יכולה להגיד לכם זה שאל תשכחו לבדוק שמן ומים באוטו בחיים. אם אני יוצאת עם חברה לבית קפה, זה תמיד תמיד מסתיים, לא משנה כמה אנחנו מחפשות בתפריט, זה תמיד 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 מסתיים בסלט טוסט ורביולי גבינה בשמנת פטריות. לא הכרתי את גיסתי, שהיא אחות של בעלי, עד יום החתונה שלי, בגלל שהיא הייתה גרה בארצות הברית במשך כל הזמן שהיינו חברים. לאחרונה חזרתי להשתמש באייפון אחרי כמעט 10 שנים שהייתי אנדרואיד. לא פשוט, אבל אין על אייפון. הייתי מתה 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 להיות ג'ינג'ית אמיתית מהשורש, טבעי, כאילו בלי צבע, בלי כלום, חלום שלי. זה עוד יקרה. כשהייתי קטנה הרצתי את הסדרה כמעט מלאכים, כמו כולנו אני מניחה, וגם את פלורסיאנטה וקטנטנות, אבל זה כבר משהו אחר. הלכתי להופעה של כמעט מלאכים, למדתי לכתוב בספרדית, במיוחד בשביל לכתוב מכתב לטאצ'ו, אם אני לא טועה קראו לו טאצ'ו. הלכתי והגעתי לשורה הראשונה וזרקתי את המכתבים לרגליים שלהם, והייתי בטוחה, בטוחה, בטוחה שהם הולכים לקרוא אותם, מה שלא נראה לי שקרה. או אולי כן, ואני לא יודעת את זה עד היום. כמעט כל החיים היה לי פוני, מלבד השנתיים האחרונות לדעתי. כשהייתי ילדה הייתי סוג של מה שהיו קוראים פריקית, היה לי מין פוני כזה על כל הפנים, ותמיד הייתי לובשת שחור ואולסטאר וטבעות ורק שחור וכאלה, אתם יודעות. אני ובעלי הכרנו בפייסבוק, הוא שלח לי נדנוד. כן, יש אנשים ששולחים נדנוד בפייסבוק, מסתבר, ויש נשים כמוני שעונות, אז תבדקו את הרשימת נדודים שלכם, אולי מסתתר שם בעלכם לעתיד. ואני יכולה להבטיח לכם שבשנייה שראיתי את התמונה שלו, פשוט ידעתי שהוא הולך להיות בעלי. זה נשמע הכי קיצ'י בעולם, ובחיים לא הייתי מאמינה לזה אם הייתי שומעת את זה, אבל אני פשוט ידעתי והרגשתי שזהו. כל החיים שלי רציתי שיהיו לי משקפי ראייה, כי הרגשתי שזה חמוד וזה חנוני וזה יפה ויש לזה סטייל. ומאז שהתחלתי את התואר התחלתי בעצם להרכיב משקפי ראייה, והיום אני ממש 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 לא אוהבת את זה. את שלושת העובדות האחרונות עליי החלטתי להשאיר לסוף, כי הן באמת קצת יותר עצובות וקצת יותר לא ככה בווייב של הסרטון, אבל בכל מקרה רציתי לשתף אתכם. שלוש היה ספרת המזל שלי עד ש... אחותי נפטרה בשלישי לשלישי 2013, שזה גם יום ההולדת של החבר הכי טוב שלי. אחותי נפטרה מלוקמיה כשהיא הייתה בת 32, לוקמיה זה סרטן הדם למי שלא יודע, אז אני הייתי בת 19. והעובדה האחרונה שאני רוצה לספר לכם זה שאני נמצאתי מתאימה לאחותי ב-100% לתרומת מח עצם, וכמובן כמובן שללא שום ספק עשיתי את זה בשבילה, תרמתי לה מח עצם. זה אמנם עבד רק ל-8 חודשים שבהם היא הייתה בריאה לחלוטין, אבל לאחר מכן הסרטן תקף מחדש ומשם כבר הכל היסטוריה. אבל אני באמת השארתי את העובדה הזאת לסוף כי אני רוצה להעביר לכם מסר. מי מכם שיכול לתרום מהחצם פשוט עושה מצווה ענקית לחולה ולמשפחה שלו. אתם באמת לא מבינות כמה זה חשוב וכמה זה יכול להציל חיים. אני יודעת שלוקמיה, סרטן הדם, זה הסרטן שהכי הכי קשה להתמודד איתו, כי בכל זאת דם הוא מחזורי ודם תמיד מתחדש, אז גם אם יחליפו לו את הבית, את המח עצם, זה לאו דווקא יעזור, אבל
אם אתם יכולות להציל מישהו, אפילו אם זה לזמן קצר, אני הצלתי את אחותי לשמונה חודשים, וזה היה עולם ומלואו בשבילי, ואני באמת באמת ממליצה לכולכם, כי כמו שאומרים, כל המציל נפש אחת כאילו הציל עולם שלם. ובנימה אופטימית זאת, אנחנו באמת נסיים את הסרטון, אני מקווה מאוד שנהנית ממנו. אם כן, אל תשכחו בבקשה להשאיר לו לייק, ולהירשם לערוץ שלי בלחיצה על התמונה שמופיעה כאן לידי, או בכפתור האדום שנמצא למטה ונקרא סאבסקרייב, או יירשם כמנוי. תודה רבה שהייתם איתי, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי אוש!